אתמול. אני כולי במקלחת, עוד לא הספקתי לשפשף. את מתכוונת לחפוף? כן, כן. בקיצור, אז אחרי בסרט הזאת אומר לי... אומרת. נכון. אז היא באה אליי ואומרת לי, 2 דקות תהיי מוכנה, תעלי על מדים. ואני כולי עוד ישנת פה בעמידה. את מתכוונת ישנה. מערכת הפועל היא דבר מורכב, ויש המון אלמנטים שאנחנו צריכים לקחת בחשבון בעודנו משתמשים בפעלים השונים. אפילו אנחנו המבוגרים מתבלבלים וטועים בה לפעמים. אז איך בכלל רוכשים אותה? קודם כל נתחיל בזה שהפועל הוא לב המשפט. הפועל הוא זה שיכתיב לנו מי יהיו המשלימים, ובהתאם אליו נבצע את שאר ההטיות במשפט. איך נדע בכלל אם הילד אומר את הפועל בצורה תקינה? נצטרך להסתכל על 2 מדדים, הראשון הטיה והשני גזירה. איזה יכולות מתבססת מערכת הפועל? יכולות אוניברסליות. פרט לכך, הילד צריך להבין כיצד הפועל מעוגן בשפה שלו. ארמון לוטם ערכה מחקר על 3 ילדים דוברי השפה העברית בשלב אחד מילי. במהלכו היא גילתה שהילדים משמיטים את התחיליות ובכך יוצרים פערים דו-עברתיים או חד-עברתיים. וואי, הקל הזה טעים היום ברמות. על פי ההקשר העולה, נבין כי מדובר באוכל. אבל בואו רגע נוציא את המילה מההקשר ונגיד ששמענו רק קל. איך נדע למה התכוון הילד? במחקרה של לוטם עולה כי 45% מהפעלים לא ברורים, וניתן לפרש אותם בעזרת הקשר בלבד. צורות אלה הן מכונות סטריפ פורמס, וייתכן כי הן מהוות צורת בסיס, מהן התפתחו הנטיות בשלב מאוחר יותר. בואי מדגים את תהליך הרכישה שהילד עובר. בשלב הבא, הילדים ירכשו את ההתאם בין מספר ומין. בהתאם למחקרה של ארמון לוטם, השימוש הנפוץ ביותר בקרב ילדים בהטיות מין בפועל הם בצורת ציווי נקבה, כלומר הוספת הסופית י'. בהתחלה נראה כי ילדים משתמשים הרבה בצורות קפואות, בפעלים שנרכשו בשינון כי נחשפו ושמעו אותם מספר פעמים רב. המילה בוי, עליה דיברנו קודם לכן, נשמעת רבות על ידי ילדים, דבר אשר יכול להעיד כי הילד רכש את הפועל בצורתו הקפואה, ללא הבנת המשמעות הסמנטית שלו. נשתמש בפועל רוצה בשביל להדגים מסקנות נוספות ממחקרה של ארמון לוטם. כמו לדוגמה, את השימוש בפעלים מודיאליים. הפועל רוצה ספציפית יכול להופיע כבר מוקדם יותר בשלבי רכישת מערכת הפועל, שכן, לטענת לוטם, יכול להירכש גם בחיקוי. אז מהו סדר רכישת ההטיות של הילד? קודם כל, ירכוש הילד הטיות מין ומספר, עליהם דיברנו קודם לכן. לאחר מכן, ירכוש את ההטיות בזמן, ולבסוף הטיות בגוף. למה קודם מין ומספר? ראשית, אלה נטיות נפוצות, משום שקיימות גם בפעלים וגם בשמות, אז הילדים שומעים ונחשפים אליהם יותר. בואו נעזר ביוד, אשר במהלך משחק אומר לדודתו, אני יכול לחתוך. הפועל לחתוך. מדגים בהתאם למחקרה של דפנה קפלן, כי בהתחלה צורות הפועל הן שכיחות, והילדים משתמשים בהם בעבור מטרות שונות. שם הפועל הוא ניטרלי ולא דורש הטיה, ולכן קל לילדים לרכוש אותו ולהשתמש בו כשהם מבינים את משמעות השורש. הילדים אומרים, אני יכול לחתוך, במקום אני אחתוך. איזה זמנים יקלוט הילד קודם? במחקר של קפלן עלה, כי בהתחלה רוכשים את זמני העבר וההווה. הסיבה לקדימות של זמנים אלו היא שהילד חווה את העבר וההווה באופן אנושי, כלומר, את הכאן ועכשיו, ולכן יהיה לו קשה יותר להטביע פעלים שלא לא חווה בעצמו. סיבה נוספת היא שבעבר הסופיות של ההטיות השונות פשוטות יותר, וניתוח הסופיות קל יותר מאשר ניתוח התחיליות שנפוצות בעתיד. בנוסף, השימוש בזמן עבר או הווה גם עבור ציון עתיד נפוץ בעברית. לדוגמה, כשאני ארצה לצאת מהבית, אני אגיד את המשפט, יצאתי, אתם מנהלים, אין שימוש בעתיד, אף על פי שכמה פעמים משפט היו צריכים לאמר בצורת עתיד. בערבית קיימים 10 בניינים, ובעברית קיימים 7 בניינים, כאשר 5 מהם נרכשים ראשונה, קל, נפעל, בעל, התבעל והפעיל. אלו הבניינים הנפוצים ביותר בשפה והפשוטים ביותר להבנה. ילדים רוכשים את הבניינים ומסווגים אותם על פי משמעות סמנטית ועל פי תסריט. הוא לא נפרק! אם נסתכל על המשפט של לין, הוא לא נפרק, נראה שהילד ישתמש בבניין בעל תסריט מתאים, גם אם הוא טעה בבחירת הבניין מקבוצת הבניינים. זו גם עדות לגזירה פרודקטיבית עליה דיברנו קודם, לכן כי יש שימוש בשורש וגזירה לתוך בניין. למה גזירה מגיעה מאוחר יותר מאשר הנטייה? פעלים מעולים הם התשובה. הם מקשים על הליך רכישת הגזירה. בפעלים אלו קשה למצוא את השורש, והם מרכיבים את מרבית הלקסיקון הפונקטרי שלי של הפעוט. הקושי שביצירת הכללות נובע מכך שהפעוט שומע בעיקר צורות המובנות, אבל העלול מקשה על הילד להבין מה השורש. ניקח דוגמה את יוד, אשר אומר הוא לא זז. נשאל את עצמנו מה השורש של זז בכלל. לא פשוט, נכון? זז גם הוא פועל עלול, ולכן קשה לדעת מה השורש שלו. ככה מתשתש לנו המבנה של שורש ותבנית, ואם לנו, אז בטח שגם לילד. סיבה נוספת לקושי ברכישת הגזירה היא שהפעוט חשוף בעיקר לבניין קל. היא מפתחת.
בואו ננסה לסכם את מה שלמדנו עד עכשיו באמצעות הבועל מפתחת. בועל זה מדגים כי הילד בתחילת רכישת מערכת הבועל נשען על מבנים ברורים, כלומר על מוסיפות החוזרות על עצמן שיוצרות מסגרת לבועל. הילד מבין שהבועל מתרחש כרגע ועל כן השתמש בצורת ההווה. בועל זה מדגים כי בקרב ילדים נראה בהתחלה שימוש נפוץ בבניין בעל לעומת נפעל. בגיל 3 חשוב לשים לב שילד משתמש במגוון של בניינים ולא רק עושה שימוש נכון בבניין מסוים אחד. בגילי 4-5 הילד כבר עושה שימוש פרודקטיבי בבניינים ובשורשים המגוונים. אנחנו רואים בשלב הזה שני סוגים של שגיאות. הראשון, החלפת בניינים, והשני, תחדישים. הילדים משלימים מילים שלא קיימות בשפה שלהם, תוך שימוש בהקשר הנכון ובתבנית שמתאימה למה שהם רוצים לומר. תסתכלו איך ניצצתי את הכוס הזאת. זו לדוגמה שגיאה ברמה הלקסיקלית, משום שהמילה נכונה ברמה התחבירית, אבל לא קיימת בשפה שלנו. בגילי 5-6 הילדים שולטים היטב בחמשת הבניינים. מלבד סביל שמופיע סביב כיתה ב'-ג', שם הם נתקלים בטקסטים כתובים במשלב גבוה יותר. נראה גם שימוש בפעלים פסיביים שכיחים, ולעיתים נראה גם שימוש בצורות עוקפות סביל. הילד הזה השליך עליי תכון, במקום החול הזה הוא שלח עליי. פעלים צו טרם התגבשו לחלוטין, ולכן הילדים יגידו נהיה זקן במקום להזדקן. הפועל נמשך למשל, זהו פועל שייתכן כי ירכש בצורתו הקפואה, משום שהוא שכיח בשפה, וייתכן שירכש גם לאחר שהילד ילמד את השימוש בפעלים הסבילים בשפה. ואיך נראית רכישת הבניינים בגילי בית הספר? עם התפתחות הקריאה, הילד נחשף לצורה הכתובה של המילה, וכך מתפתחת ומתגבשת החשיבה על השורש. הילד נחשף גם לפונקציות פחות טיפוסיות בשפה, מתחזקת השליטה בבניין התפעל, וזהו, ממש קלה קלות. כן, אני גם חושבת שזה די פשוט, זהו. לא נראה לי כזה מסובך.